שבת הגדול שלום, פרשת ויקרא, מתוך הספר אור הבוקר מאת הרבנית רבקה טליטה. תפילה להעניק יעטוף. ונפש כי תקריב קורבן מנחה להשם, סולת תהיה קורבנו, ויצק עליה שמן ונתן לבונה. מסביר רבי נתן, עיקר התשובה היא בחינת קורבן מנחה. בחינת קורבן אני, בחינת תפילה לעני, דהיינו שיבטל גאוותו לגמרי וידע שפלותו באמת. וכל ידיעת והרגשת שפלותו וקטנותו לא יהיה לרעה חס ושלום. היינו שלא יתרחק על ידי זה ביותר, רק יבטח בחסדי השם שיש תקווה גם אליו, שיכולים לזכות להתקרב להשם יתברך מכל מקום שהוא. מלמדנו רבי נתן שצריך האדם לדעת שאפילו שאינו יכול להביא להשם קורבן בחינת פר, איל וכבש, שהם קורבנות משובחים, הראויים דווקא למי שמעשיו משובחים לפני השם, אל לו להתייאש, אלא יכול להביא גם קורבן מנחה, שזהו קורבן שמביא העני. עניין הקורבן הוא למעשה כמשל לעבודת השם שלנו. לעתים אנו מרגישים שעבודת השם שלנו לא מספיקה, לא מספיק ראויה, לא מספיק משובחת, לא כפר שראוי לעלות לקורבן. אנו מסתכלים סביבנו ורואים שחברינו מקפידים יותר על ברכות, רואים שהיא מתפללת יותר בדבקות, אני רואה את זאת שתמיד לבושה יותר בצניעות. אומר רבי נתן, אל נתייאש. השם אוהב אותנו, וכל מעשה טוב שלנו, כל תפילה שלנו, כל השתדלות מצידנו בעבודת השם, מתקבלת אצלו יתברך, כמו קורבן מנחה, בזרועות פתוחות. נכון, כרגע אנו לא מביאים לפניו פר משובח, אלא רק מנחה שעשויה מקמח. אבל המנחה הזאת, שהיא עשירית העיפה קמח, חביבה מאוד לפני השם יתברך, ודווקא עליה נאמר ריח ניחוח להשם. לכן כתוב בפסוק ונפש כי תקריב, שנדע שהעיקר הוא הנפש, העיקר הוא הרצון שלנו להתקרב להשם. לא משנה מה כרגע הדרגה שלנו והיכולת שלנו, אלא העיקר הרצון, העיקר הלב, וכמובן המעשים שבאים מתוך רצון לקרבת השם. הם יקרים וחשובים מאוד לפני השם יתברך. ואם חלילה ניפול ברוחנו, הרי גם את המעט לא נעשה, וחבל, כי כאשר נעשה מכל הלב, אפילו מעט, בעיני השם יתברך זה כאילו נתנו את נפשנו. ועיקר הקורבן עתה הוא תפילה, כמו שאמרו חז"ל, ונשלמה פרים שפתנו. וזה עיקר התשובה, כמו שנאמר, קחו עמכם דברים ושובו אל השם. ואמרו רבותינו דברים, פירושו תפילה. ועיקר חשיבות התפילה היא אצל השם יתברך, דווקא תפילת העני. כמו שאומר דוד המלך בתהילים, תפילה להעניק יעטוף ולפני השם ישפוך שיחו. כן, חברות יקרות, השם מחכה לתפילה שלנו, לתפילה הפשוטה והזכה. תפילה זו יכולה אפילו להיות בעל פה, ואפילו בשפה פשוטה, כמו אני הפושט ידו, שלא יודע בדיוק לדבר בצורה הכי מסודרת, עם כל הסגנון הכי מיוחד. העיקר שתהיה תפילה מעומק הלב, והלוואי שיתקבלו מעשינו ותפילותינו לרצון לפניו יתברך. שבת שלום וברכה.